שלום חייזרים, אני בן אריה גיימינג פוני, אני יוטיובר חדש. אני משחק המון דברים, אני יותר אעשה אתגרים, אשחק ב-GTA הרוב. אני יכול להוריד דברים אם אתם רוצים, אני יכול זהו, אני משחק עם חברים, אני אעשה מלא דברים שאתם רוצים. תשלחו לי בתגובות מה אתם רוצים שאני אשחק. אני בעיקר רוצה שתהנו. רגע הוא מרביץ לי. אני רוצה שתהנו, שתצחקו. אני אשחק הרבה עם חברים שלי, אני מקווה שיהיה לכם כיף. אני יוטיובר מתחיל חדש. אם מישהו יוטיובר קול, אם מישהו יוטיובר הרבה זמן, אם הוא יכול לתת לי עצות, אז זה טוב. מה זה? יואו, אני נגד קרח. אז אני סתם עשיתי סיכום, התחלת סרטון יוטיוב, ואני מה זה הוא קפץ ככה פתאום? אני אשחק איתכם המון, ואני מתבלבל, אני לא יודע מה להגיד. אני צריך לעבוד על זה, יש לי פחד במה. אנשים, אתם הרבה אוהבים, אתם אוהבים חייזרים, אתם חייזרים. זה מה שאני יכול להגיד לכם, שאתם חייזרים. אני אשחק איתכם המון. עכשיו סתם יהיה סיקור, ויאללה ביי אנשים. אתה תחמם מעצבנת, למה זה לא